שלום לכל הצופים בבית, שלום לכל הקהל הקדוש. ברוך השם, אח שודרה, והציבור הקדוש מתכנס בבתי כנסיות, בתי מדרשיות, מתכנסים ביום בר ברב, דחד יומה. בר ברב, דחד יומה, זה מושג כבר מהגמרא, מסופר על אותו אמורה, אמורה קדוש, שהיה הולך מרחק 3 חודשים, מרחק, כדי להגיע לישיבה ללמוד תורה. וכשהיה מגיע לישיבה, באותו יום שהיה מגיע, היה יושב ועומד, ומגיע השעה שהוא צריך לחזור הביתה כדי להגיע לאשתו, לרגלים ולחגים, לחג הקרוב. אבל היו צוחקים עליו, היו אומרים לו, מה, עכשיו הגעת, כבר אתה הולך, כבר אתה חוזר. היה אומר להם, כי טוב יום בחצריך מאלף. כי טוב יום בחצריך מאלף בחרתי. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, טוב יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה לפניי, יותר מאלף עולות שעתיד שלמה בנך להקריב לפניי. שנבין מה זה יום אחד, יום אחד של לימוד תורה, כמה אדם יכול להרוויח. ואנחנו בימים של ספירת העומר, ימים מאוד קדושים, ימים מאוד מיוחדים. מצד אחד יש בהם קצת דין, אבל מצד שני הקדושה שלהם מאוד גדולה. ואנחנו קוראים בימים האלה במסכת אבות, מסכת פרקי אבות, בימים הקדושים האלה, בשבתות. ויש כמה טעמים למה אנחנו קוראים בפרקי אבות בימים הללו. הטעם, אחד הטעמים, זה שמתחיל תקופת האביב. האוויר משתנה, מזג האוויר משתנה, מזג האוויר בבן אדם עצמו, מצב רוחו משתנה, ואז הוא עלול חס וחלילה שיצר רע יתגבר עליו. לכן תקנו לנו לקרוא מסכת אבות, מסכת שכולה מאמרים, מידות טובות, מסרים. משה קיבל תורה מסיני, גם המסכת הזאת נאמרה מסיני, כשמדובר בתנאים והמורים קדושים שנותנים לנו עצות טובות ודרך ארץ לחיים, אז זה נותן את הכוח לאדם לעמוד בפני יצר הרע. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. איי, איי, כמה אדם צריך להתחזק בתורה כדי לעמוד מולו. למה? כי היצר הרע הוא מאש, אנחנו מבשר ודם. היצר הרע הוא עמומי. בשר, שים אותו על גחלים, תוך שנייה הוא יישרף, לא ישרף ממנו כלום. ככה זה יצר הרע. אז מה אנחנו שווים? מי יכול לעמוד מולו? מי יכול להחזיק, להגיד, אני יש לי כוח? אף אחד. אלא מה? בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת תבלין. המאור שבא מחזירם למוטב. כשאדם עוסק בתורה, לא כדברה, כאש נאום השם. וכפתי שפוצץ סלה. התורה זה אש. ברגע שעומד מול אש יצר רע, אש עמוד ניצב, הוא כבר לא יכול. לא יכול לנו. אנחנו יש לנו כוח להתגבר עליו, להכניע אותו בזכות התורה הקדושה. והגמרא מספרת לנו שאדם צריך לדעת ולהאמין ולזכור, ולא אמר, אני יש לי כוח מספיק, אני חכם גדול, אני יודע, אני אעמוד, לא צריך תורה, לא צריך זה. לא. אפילו תנאים, הקדוש ברוך הוא הביא אותם לניסיון כשהם התגאו ואמרו, אני יכול לעמוד מולו. והגמרא מספרת לנו במסכת קידושין בדף פי א' על פלימו. פלימו היה אומר, גרה בעיני דסתנה, חיצים בעיניים של השטן. זאת אומרת, אני אראה לו מה זה. שאמרו את זה משמיים, אמרו, נשלח לנסות אותו. השלח אליו הקדוש ברוך הוא ניסיון בערב יום הכיפורים. אתם יודעים מה זה ערב יום הכיפורים? כולם יושבים לחוצים, סעודה מפסקת, לקראת הצום, מה, מי, סידרת ההכנות האחרונות, מה, לחץ הצום, לחץ התמספור, לחץ גדול. ודופקים לו בדלת, מה, יש שם איזה עני, אני רוצה לאכול, עני, טוב, תכניסו אותו, הושיבו אותו בצד, התחיל להתלונן, התחיל לדבר. התחיל לעשות כל מיני מעשים, מה זה, כולם בחוץ, אוכלים, אני פה רעב, טוב, הכנסנו אותך, מה אתה רוצה? לא, כולם יושבים סביב השולחן, ואני פה הגישו לי מנה. טוב, בוא אתה רוצה, בוא תשב לידנו, משיבו אותו לידה. מתחילים להביא לו אוכל וזה, התחיל לעשות כל מיני דברים משונים, לעלות שכין, מוגלה, כל, משהו, זה יצר הרע הרי, כן? משתנה, מחליף צבעים, מחליף... והם לא יכולים, מה, תשב יפה. אומר לו, פלימו, תשב יפה. מה, אתה הכנסנו אותך הביתה, אתה עושה פה דברים משונים. לא, תביאו לי לאכול, תביאו לי לאכול. הבנו לך לאכול. לא, אני רוצה ככה ואני רוצה ככה. ועם כל הלחץ וכל ה... ואין לו מה שהוא רוצה. פלימו כבר מאבד את העשתונות. טוב, איכשהו זה אומר, אני רוצה כוס.
הבאנו לך כוס. לא, אני רוצה עוד כוס. הביאו לו עוד כוס, הביאו לו עוד כוס, ואז פתאום הקיא שם את כל הזה, הוציא שם את כל הרוע, חוץ מכמותכם, עד שהפלימו כבר אמר, די, אי אפשר ככה. תצא החוצה, תצא החוצה. באותו רגע שהוא שמע את זה אותו אני, התעלף במקום. התעלף במקום, תקראו לצולה, הצולה, תביאו וזה. יצאה שמועה, בערב יום הכיפורים, פלימו קטל גברה. פלימו הרג בן אדם בצרכה שלו, בצעקה שלו. מה עושה עכשיו פלימו? אני הרגתי בן אדם, נסים להנשים אותו, נסים לחיות אותו, שום דבר. אין, פלימו הזה הרג בן אדם. הוא עכשיו גם לא הרגיש נוח כלפי הבריאות, גם כלפי האנשים וגם כלפי עצמו. מה עשיתי? מה הוללתי? איך נתתי? איך לא שמתי לב? הלך פלימו לאיזה מקום מבודד, בערב יום הכיפורים, עשה בחיות, תפילות, השם, תשובה, הרגיש לא נח בעצמו. עד שהקדוש ברוך הוא ראה שהוא כל כך מצטער, כל כך מצטער, עוד שנייה גם הוא כבר. ושלח אליו יצר הרע בכבודו בעצמו, בדמות אותה אני, ואמר לו, אתה יודע מי אני? איך הגעת לפה? אתה יודע מי אני? אני יצר הרע. מן השמיים שלחו אותי לנסות אותך. אני השטן, שלחו אותי מהשמיים לנסות אותך, להראות לך שאל תפתח בכוחות עצמך. אל תתגאה, גירה בעיני דסתנח, חיצים, אני, יראה לו מה זה, לא. אז אמר לו, איך הייתי צריך להגיד? אמר לו, היית צריך להגיד, יגער השם בך השטן. נו, מה ההבדל? אומר המהר"ל, ההבדל הוא עצום. כשאדם אומר, גירה בעיני דסתנח, חיצים בעיניים שלו, אני אראה לו מה זה, הוא מותח בכוחות עצמו. מי אתה קבוץ חומר שכמוך? אתה חושב שאתה יכול לו? לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. סופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו. ולולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. מי זה הרשע? מי יש לך רשע יותר גדול מיצר הרע? היצר הרע הוא הרשע, הוא הגדול, הוא זה שרוצה להריג את הבן אדם. הוא רוצה להרוג, לחסל, הכל. ולולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אנחנו זקוקים לרחמי שמיים, לעזרה של השם יתברך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה עזרה? מה העזרה? בראתי תורה, היא התבלין, היא התרופה נגד יצר הרע. תעסוק בתורה ותוכל לו. אבל לולא, אם אתה לא עוסק בתורה, לפתח אתה תרובץ. אין דבר כזה. בלי תורה אדם הולך מטה מטה יורד. אומרת הגמרא במסכת מגילה, כשישראל עולים, עולים עד לכוכבים. אבל כשהם יורדים, יכולים לרדת עד עפר, עד שאול תחתיות. אנחנו קראנו בתורה בשבת, קדושים תהיו כי קדוש אני השם. הרבה אנשים שואלים, מה המטרה שלנו פה בעולם? המטרה היא קדושים תהיו. איך? על ידי קיום המצוות. כשאדם שוקד בתורה, מתמיד בתורה, שלו קביעת עתים לתורה, ומדקדק במצוות קלה כבחמורה, אז הוא מתקדש. כמו שאנחנו אומרים בכל ברכה, לפני כל מצווה, שקידשנו במצוותיו וציוונו. כשאדם מקיים את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, מתקדש, הוא מתעלה. ואז אנחנו מדמים לקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. יש מדרש שאומר, קדושים תהיו כי קדוש אני השם. יכול כמוני. יכול להיות שהתורה מצווה אותנו להגיע לדרגת קדושה כמו של הקדוש ברוך הוא בעצמו? תלמוד לומר, כי קדוש אני השם. קדושתי למעלה מקדושתכם. תמיד קדושתי היא למעלה מהקדושה. כמה שתגיעו, היא למעלה מכם. אבל פה יש פה שאלה, מה המדרש בא להגיד לנו? קדושתי למעלה מקדושתכם? פשיטה, מהי כמה שמלן? מי חושב שיש בן אדם קוץ חומר יכול להגיע בקדושה שלו לשכינה? אי אפשר להוציא את זה לשפתיים? אלא קדושתי למעלה! כל הקדושה שלי פה למעלה זה בזכות קדושתכם. בזכות שאתם שם למטה מקיימים את מצוותיי. בזכות שאתם שם למטה בעולם הגשמי עומדים בניסיונות, מתגברים על יצר הרע. בפרט בדור תהפוכות זה, הדור הזה של ניסיונות של האמונה. מה? אדם שומר תורה מצוות, כל מעשה קטן שאתה עושה שקול, אומר רבנו הארי, כמו מעשה של התנאים והמוראים מזמנם. כל מעשה קטן, כל התאמצות קטנה לפני השם יתברך. כשאתם עומדים בניסיונות ולומדים תורה ומקיימים מצוותיי שם למטה, אני מתקדש, אני מתעלה, אני מתקלס. זה נקרא קידוש השם. וזה אדם יכול לזכות רק אם יהיה לו קביעת עתים לתורה.
כי התורה, המאור שבא, מחזירם למוטב. והגמרא מספרת לנו שבזמן הזה, מפסח ועד פרוס עצרת, אומרת הגמרא מסכת כתובות, 12,000 תלמידים, זוגות, היו לו לרבי עקיבא. וכולם לא מתו, אלא מפסח ועד פרוס עצרת. פרוס עצרת זה עד שבועות, חצי מהחודש, חצי חודש, פרוס עצרת, 15 יום לפני עצרת, לפני חג השבועות, זה הפרק זמן שכולם מתו. ולמה אומרת הגמרא? מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. אפלה ואפלה, תלמידי רבי עקיבא, קדושים וטהורים. מי הרב שלהם? רבי עקיבא בכבודו בעצמו. שכשמשה רבנו עלה לקבל תורה, ואז הוא, הקדוש ברוך הוא יראה לו דור דור ודורשיו, דור דור, דור דור וחכמיו, אמר משה, יש לך אדם כזה כמו רבי עקיבא, ואתה מבקש לתת את התורה על ידי? בכל זאת, זה רבי עקיבא, שנבין רק את המושגים. ורבי עקיבא היו לו 12,000 זוגות תלמידי חכמים, 24,000 תלמידים, וכולם מתו בפרק זמן אחד בשנה אחת. והיה העולם שמם, אומרת הגמרא. עד שבא רבי עקיבא ולקח לו מצא 5 תלמידים, אלו הם רבי מאיר, רבי יוסף, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי הגדול, ורבי אלעזר בן שמוע. 5 תלמידים. גם לומדים מכאן שאסור לאדם להתייעף, שתחשבו. פרויקט חייו, עם תלמידים, כולם תלמידי חכמים, גדולי העולם, יושבים ולומדים. וביום אחד, כל התורה שלו שהוא לימד אותם. אין ספרים, שום דבר, זה הכל בעל פה. לא היה ספרים, תפתח דברי, תסתכל, תלמד. זה הכל הוא דרש בפניהם. הכל זה מעשי אדם, התאמצות של רב, של ללמד תלמידים. למרות גזירת המלכות ולמרות גזירת הגויים שלא נתנו ללמוד. רבי עקיבא עשה מסירות נפש. וביום אחד, בחודש אחד, כולם נפטרים, מתו, מגפה. רבי עקיבא לא התייאש. לקח 5 תלמידים והשקיע בהם. וכל התורה שיש לנו היום זה מאותם 5 תלמידים שנשארו. אבל מה למדנו מכאן? מה זה? למה נפטרו? כי לא נהגו כבוד זה בזה. לא נהגו כבוד זה בזה. כבוד הבריות, כבוד הזולת. כמה אדם צריך לשים לב. תדעו לכם, עבירות שבין אדם לחברו זה כמו אש. ממש בשמיים מדקדקים זה דקדוק גדול. ויש לנו מעשה, חנה ופנינה, מי לא מכיר? חנה לא היו לה ילדים, ופנינה היו לה ילדים. ופנינה כל כך רצתה שגם לחנה היו לה ילדים כמוה. היא לא יכלה לראות שלה יש ילדים, ולחנה אין ילדים. מה עשתה פנינה? אמרה, היא חייבת להתפלל. אף אחד אחר לא יעזור לה. איך אפשר לגרום לבן אדם להתפלל? לא סתם תפילה, ברור שהיא מתפללת. אבל צריך תפילה מעומק הלב, שערי דמעה לא ננעלו, תפילה שיוצאת מקירות ליבה. מה אני יכולה לעשות? מה עשתה? כל פעם שהייתה חנה עוברת לידה, הוא ענה, נו, ראית איזה עגלה חדשה קניתי? ראית איזה בקבוק יש לי, אולי את יכולה לעזור לי, יש לך אולי איזה בגד לילד, משהו אולי מצאת, ככה, כל פעם אתה שואלת לה, כדי לגרום לה להתפלל. ואומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא ריחם מעשה זה על חנה, וקיבל את תפילותיה, אבל כל בן שנולד לחנה, מתו לפנינה 2 ילדים. כל בן חדש, היא מכניסה אותו לברית, ופנינה קוברת 2 ילדים. לב הפלא. על מה? למה מידת הדין? בזכותה קיבלה את הילדים האלה. בזכותה היא גרמה לה להתפלל. היא גרמה לה לזרוק מקירות ליבה. מה קרה? אומר רבי חיים שמואלביץ, זכר צדיק לברכה, שכיוון שמדובר כאן על דבר שבין אדם לחברו, אפילו שפנינה לשם שמיים התכוונה, וחכמים העידו על כך, ואם חכמים אמרו את זה, סימן שבאמת התכוונה לשם שמיים, ולא היה לה שום כוונה אחרת, כלום. הכל זה לשם שמיים של הילדים. ואף על פי כן, אומר רבי חיים שמואלביץ, ברגע שמדברים פה בן אדם לחברו, זה אש. ציירת בן אדם, גרמת לו חלישות הדעת, שיחקת באש. וכשיש אש, היא כבר שורפת. כשיש אש, נכווים. זה לא משחק ילדים. אומר הגאון מבינה, יש לו איגרת על
שהוא כותב שמה, שעבירות שבין אדם למקום, אז לפעמים נפרעים מבין אדם, מהבין אדם בעולם הבא, לפעמים בעולם הזה, אבל בעבירות שבין אדם לחברו, שאדם צייר ורמס את הזולת, הוא נפרע איתו כבר כאן בעולם הזה, לכן כמה חשוב אם אדם חטא, העליב, פגע, צריך לבוא לבקש מחילה, סליחה. והיום לצערנו הרב אנחנו רואים אנשים, על מה הם מתווכחים? על חנייה, על זה שלא הזמין אותם לאירוע, לאירוע, לשמחה שלו. הוא כבר שומר לו טינה, שומר לו זה. ואדם צריך לזכור, יש כבר מסכת גיטין. אומרת, לעולם יהיה אדם, לעולם על יטיל אדם אימה יתרה בתוך ביתו, שכל המטיל אימה יתרה בתוך ביתו, סוף בא לידי שלושה עבירות. ואנחנו מכירים גם את הגמרא מסכת תענית, על רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, שהגמרא מספרת שהיה מהלך על שפת הנהר, והיה חוזר מבית רבו, והייתה דעתו גסה עליו, מפני שלמד תורה הרבה. והגמרא מספרת שהזדמן לו אדם, שהיה קצת לא מי יודע מה בשיא היופי, בלשון המעטה. והוא ראה אותו, אמר לו, רקע, אני עם הארץ. אתה לא מי יודע מה יפה, כן? אמר לו, כמה מכוער אתה? אמר לו, לך לאומן שעשה אני, זה הקדוש ברוך הוא, ותאמר לו, מה מכוער כלי זה שעשית? הבין רבי אלעזר שעוד האדם נפגע. יש סודות של סודות בגמרא, זה לא ככה על פי הפשט, אבל הפשט של הגמרא, זה הבין רבי אלעזר שהוא נפגע, ואז הוא ישר התרצה לפניו, נפל לפניו על ארבע, ואמר לו, תמחה לי, תסלח לי. לא. עד שתלך לאומן שעשה אני, ותאמר לו, מה מכוער כלי זה שעשית? הוא לא הסכים למחול לו. והיה ממשיך אותו אדם, והוא מחמר, הולך אחריו. הולך ועלה, הוא הולך אחריו. תסלח לי, תמחה לי. עד שהגיע לעיר. כשראו בני העיר את רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, כולם יצאו לפניו, או, גדול הדור, שלום עליך, רבנו, מורנו. הסתכל על אותו אחד, אמר להם, למי אתם אומרים, רבי, רבנו, מורנו, מי? אמר, זה שהולך אחריך. אמר לו, אם זה רבי, אל ירבו כמותו בישראל. אמרו לו, למה? סיבר להם את אותו מעשה. אמר להם, אף על פי כן מחול לו, כי אדם גדול הוא. ואז יצא רבי אלעזר ודרש, לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קנה קשה כארז. כלומר, את הדיבור שלך, תעשה אותו רך. דבר בצורה יותר יפה. גם אם יש לך איזו הערה, דבר אותה בצורה יפה. בצורה שאנשים אוהבים לשמוע. אל תוכח לץ פניס נאקה, הוכח לחכם כי יאבקה. תגיד לו כמה חכם אתה, ואז תגיד לו את הדברים הטובים שיש בו, ואז תוכיח אותו בעדינות, ואז הוא יקבל יותר. לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. כמה אדם צריך לשים לב, לא בדיבור שלו עם הזולת, שלא לפגוע, שלא לצער. זה בן אדם לחברו. ואנחנו בימים האלה צריכים מאוד מאוד להיזהר בזה. אם אדם מתבונן במסכת אבות, כמה דברים של דרך ארץ יש שם. ואם זה בחוץ, גם בבית, כמו שאמרנו, לעולם על יטיל אדם אימה יתרה בתוך ביתו. שכל המטיל אימה יתרה בתוך ביתו, סוף בא לידי שלוש עבירות. מה? גילוי עריות, שפיכות דמים וחילול שבת. אז רש"י שם מסביר. חילול שבת, גילו עריות, לפעמים שתות הגיע הזמנה, היא לא יצאה לה להתאם, והיא מגיעה הביתה, והיא מפחדת להגיד לבעלה, שהיא לא תאורה. או, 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 מה יהיה פה? התנין פה יעלה. אלא מה? אז מי גרם לזה? בסוף חס וחלילה נופל באיסור נידה חמור. למה? כי היא מפחדת לספר לו. לא יצא, היה לי אונס, היה לזה. מפחדת. תילה אימא יתרה. או שפיכו דמים. פעמים שרודף אחרי רש"י מסביר, והיא נופלת בבורות, בכל מיני מכשולות בדרך, והיא חלילה יכולה למות. ודבר שלישי, חילול שבת. חילול שבת, רש"י גם שמה, לפעמים היא לא מספיקה לבשל, שמה את זה סמוך לכניסת השבת, והיא צריכה להטמין את הסיר, לשים אותו על הפלטה, והיא רואה, ספק חשיכה, ספק עיני חשיכה, בין השמשות, שקיעה, לא שקיעה, לא יודעת. אבל היא אומרת, אוי ואבוי, אם הוא יגלה שלא שמתי את זה על הפלטה, לא שמתי, לא הטמנתי את זה בחמין, ואז היא עוברת על קום ועשה בחילול שבת, שמה את התבשיל על הפלטה, בשבת, או שיבשל בשבת, וכל זה בגלל מה? אימה יתרה. אימה יתרה. אסור שבבית תהיה אימה יתרה בכלל.
בכלל, לא היתרה ולא אימה. היום בדורנו זה דור אחר לגמרי, הכל צריך להיות בנחת. זכורני מעשה שממש כאש בעצמותיי, לפני שנים עברו, בימי בחרותי עוד, אני זוכר היינו עומדים באיזה צריף ברמת עמידה. שם היה כולל, כל התפילות, צריף קטן, כולם שם יושבים, לומדים בצפיפות. וביום כיפור גם עשו שם את התפילות, אפילו לא היה מקום בחדר הגדול, אז היו צריכים לבוא לחדר השני, שהוא יותר קטן. כך היה עוד מניין אחד בשתי חדרים נפרדים ששומעים את החזן, והיה ממש צפיפות גם בלובי, לובי קטן של 2 מטר על 2 מטר. והיה צפיפות גדולה. עכשיו אתם יודעים איך זה, יום הכיפורים, יום כיפור, מגיעים כולם, כל העם חבית ישראל. אז ביום הכיפורים בכלל היה צפיפות. זה מקום, אזור מסורתי, אז הגיעו לשם הרבה אנשים, ובבוקר, במחמת הצפיפות, מישהו נשען על הקיר. היה שמפסיקים כאלה ממש גדולים, שאתה רק עושה ככה זה, נדלק, עושה ככה זה, בסדר, מישהו נשען, הופ, התחבא האור. תפילת שחרית, יום כיפור, התקבע האור. מה לעשות? קראו לגוי, מקום מצווה דרבים, ואין אפשרות אחרת, אז אפשר להגיד לגוי שיעשה אפילו להדליק את האור, לאיסור דאורייתא. הביאו גוי, והזיעו, תשימו לב, לא להישען, לא זה, יש פה צפוף, שלא יתקבע עוד פעם האור. ככה היה תפילת שחרית, מוסף, הכל טוב יפה, הגיעה תפילת המנחה. תפילת המנחה קרה עוד פעם, מישהו נשען בטעות, בחמת צפיפות לא סמל, אפילו לא יודעים, באים אנשים חדשים, עושים ככה, נרבה אור. קראו לגוי, והתחילו שם דיבורים, תשימו לב, תזהרו יותר. היה שם אדם שלא כל כך מתפלל שם קבוע, והוא היה שם בתוך המניין. הגיע שם עוד איזה בן אדם מסורתי, עם כיפה, ככה כיפה לבנה, בא להתפלל תפילת נעילה ביום הכיפורים. והוא לא ידע מכל זה, פעם ראשונה בית הכנסת, קרוב ליד הבית, נכנס לשם, ואופ, נשאל על הקיר, ותפילת הנעילה. חצי שעה שלפני שקיעה, בקושי האור נכנס בתוך החלונות וגם נכנס בחושך על עתה, ואחד קם אמר שם, אמרנו לכם להיזהר. הרוב בקושי קלט שזה ממנו, פתאום הוא קלט שזה הוא חיבה, ישר הוא הסתובב במקום, מרוב הפרד שכולם מסתכלים עליו, והוא גם מהיר הערות, טרח, בלי לחשוב פעמיים, הדליק את האור. הדליק את האור. מתי? ביום הכיפורים, ביום המקודש ביותר בשנה, בשעה הכי מקודשת בשנה, בתפילת נעילה, בבית הכנסת. ולמה? איך זה קרה? אימה. היה לו פחד. כל החילול שבת, כל החילול הזה, זה היה לו אותו אחד שהעיר בצורה לא יפה. לא היית צריך להעיר בכלל. לא סתם חכמים אמרו, לעולם יהיה אדם דן לקו זכות. לקו זכות. תחשוב, תעקם את השכל. מה זה לעולם? תמיד אפשר פעם, כן, פעם, לא. לעולם. לעולם יהיה אדם דן את השני, את חברו, לקו זכות. למה? אתה לא יכול לדעת מה היה. אתה לא יכול לדעת מי, מה? אל תרים את הכל. אימה יתרה, מה על ידי חילול שבת? והנה גמר התורה לפניך. כל הלבנת פנים, כל החילול שבת, עכשיו חושך. הוא ידיק את האור, ידיק את האור. מה יעשה הבן ולא יחטא? מה הוא יכול לעשות? איי, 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 בשביל זה אדם צריך ללמוד תורה, ללמוד מוסר. ואהבת לרעך כמוך. כמוך, כמוך ממש דרש רבי עקיבא. איך? ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתה לא רוצה שיעשו לך, איך אתה רוצה לדבר איתך, כך לדבר עם השני. הגמרא מספרת, מסכת שבת, שבא איזה גוי אחד לפני שמאי. אמר לו, רבי, ברצוני להתגייר. למדני את כל התורה כולה, תלמדני את כל התורה כולה ברגל אחת, מה אפשר ללמד כבר? למדני את כל התורה כולה, וגיירני. אמר לו שמאי, תגיד לי, השתגעת אתה, כל התורה כולה, אתה רוצה כבר להיות יהודי? זוז בבקשה, דחאו מעמת המניין. אמר, זה אי אפשר, הלך להילל, הילל, הלך אליו, מי כאן הילל, בא אליו, אמר לו, רבי, גיירני למדני את כל התורה כולה, על מנת שאני אוכל להתגייר? הלל קיבל אותו בסבר פנים יפות. ואמר לו, את כל התורה כולה על רגל אחת אני לא יכול ללמד אותך, אבל לפחות, ומד נסנה עלך לחברך לא תעביד. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך, אל תעשה לחבר שלך.
זאת אומרת, אדם צריך לשים לב, כמו שאתה לא רוצה שיעזור לך. יש, אגב, יש אז, המגיד מדובנה מפרש, מה זה, מה דסנה הלך לחווה החלטה, וזה חוזר מה שאמרנו בהתחלה. מה דסנה הלך, מישהו שונא עליך, מישהו השונא שלך, ומי זה השונא של האדם הגדול, זה היצר הרע. מה דסנה עלך, זה ששונא אותך, היצר הרע, לחברך, לתעביד. אל תעשה אותו חבריך, לעולם. כי יצר הרע הוא השונא, אל תדבר איתו, אל תעשה אותו חבר, אל תיצור איתו קשר, ניתוק מוחלט. למה? אולי זה קשר, אולי זה מי אמר, בוא ננסה, בוא נלך לאירוע, בוא נראה, אולי לא יהיה שם, כל מיני ככה, יקרו לי ופשור, אדם אומר מי אמר שזה עבירה, מי אמר, אולי זה לא אסור, זה רק לא מותר, וזה תלוי במנהגים, ואצלי נהגו, כל מיני היתרים יש לבן, מיצר הרע לא מדברים. אם זה אסור, יש לך ספק, ספק להחמיר, גמרנו. ישר שאל תרף, שאל מישהו צדדי, למה האדם הוא נגוע, לך תתייעץ. לחברך לתאבי, אל תעשה אותו חברך לעולם, שום דבר. היה אומר רבי בוני מפשיסחה, שאדם לומד, הוא צריך לראות, תמיד, לאו דווקא כשהוא לומד, הוא צריך לראות את היצר רע, כאדם רוצח שבא לפניך, הוא בידו גרזן, וכל רגע נתון הוא רוצה לשסף את גולך, לחתוך אותך, להטיז את ראשך. כך אדם צריך לראות את יצר הרע. וכשאדם זוכר את זה, שזה יצר הרע, אז הוא כבר מבין מי עומד מולו. הוא מבין, הוא רוצה לקחת לי את כל העולמי, לא ייתן לו. ככה אתה שואל. אז שאלו אותו, כבוד הרב, מה, ואם קשה ככה, מה, עד כדי כך, יצר רע, בסדר, לפעמים נופלים פה, נופלים שם, בן אדם הוא לא מלך, מה, הוא בא ככה, ממש עם גרזן? אם בן אדם קשה לו לדמיין את זה ככה כל הזמן, אז מה? אמר סימן שהוא כבר לקח לך, איתי זה את ראשך. כנראה הוא כבר אתה בידיים שלו. יצר רע זה רוצח, הוא בא לקחת לך את כל העולם, הוא רוצה לקחת לך את הכל. איתו לא מדברים. אין מסע ומתן עם יצר הרע. שום דבר, כלום. וכמו שאמרנו, אתה רוצה לנצח את היצר הרע, זה התורה. פעם נכנס הסבא מנוברדו, נכנס לבית המדרש, לישיבה. הוא רואה את התלמידים לומדים מוסר. לומדים, שערי תשובה, מסילת ישרים, הופכים דף, כל זה. נפק על התיבה. ככה אתם רוצים לנצח את יצר הרע? תחשבו, נכנס פה שודד. עם חרב. הולך להרוג פה את כולם, גם כמי אומר, אולי בבקשה, אתה אל תפגע בנו, זה לא, אנחנו רוצים להישאר בחיים, בבקשה, לא, אתם תקפצו, תצרחו, תסתלק מפה, תתעקו, תקפצו עליו, צלקו אותו, הוא בא לקחת עכשיו כולכם, ככה זה יצר הרע. אם יצר הרע, אי אפשר לבוא ככה, לדבר, מוסר, צריך לשאוב, צריך להרים את הכל, צריך ללמוד עם כל הרבה חברים שסגידים, תרים את הכל שדברי המוסר ייכנסו לכל רמח איבריך ושסגידיך, שכל האיברים פתח פיך ויעירו דבריך. ככה צריך ללמוד תורה, אמר להם הרב. עם כל הכוח, זה מוסר. אתה בא לנצח עכשיו מישהו שהוא מאש, אתה צריך גם אש, להיות אש. ואז האש שלך תוכל לנצח את האש של יצר הרע, לא כדבר, כאש נאום השם, וכפטיש יפוצץ סלה. ואנחנו אומרים, יקריי מפנינים, מה זה יקרה מפנימים? מכל חפציך לא ישבו בה. אומרים חז"ל, יקרה היא התורה יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. מפנינים לפני ולפנים. זאת אומרת, ביום המקודש בשנה, למקום הכי קדוש בשנה, ההקרבה הכי קדושה, יקרה יותר מכהן. ופה נשאלת השאלה. למה חכמים הוציאו מהפשט הפסוק של הפסוק, מהפשט הפשוט של הפסוק. מה זה? פנינים, פנינים, זה דבר יקר, זה דבר יקר ערך, שווה הרבה. למה צריך להגיד כהן גדול שנכנס לפני ולפני? אלא, יש על זה משל, המשיל הרבי שלום שפטרון, נצל, אמר, שמשל לאדם שרצה לקנות מתנה לאשתו, אדם עמיד, עשיר, יש לו כסף, בא לך, נכנס לחנות יהלומים, אמר לו, תן לי את היהלום הכי יקר שיש לך, אני רוצה את זה מתנה לאשתי היקרה. אמר לו, בוא, פתח לו את הכספת, אמר לו, זה מה, שירים אותו, כמה זה עולה? זה עולה כך וכך, מאות אלפי שקלים, דולרים, הוציא, פתח את הענק, תיקח, שמחה רבה, זה בשבילו כלום. אחרי זה בא לצאת, הוא רואה בחלון הראווה, גם כן, יהלום, מדהים, נוצץ, אותו גודל, אותו זה.
אמר לו, מה? וכמה זה עולה? הוא אומר, זה עולה כמה מאות דולרים. הוא אומר, מה ההבדל ביניהם? מה? איך ככה ההבדל שמיים וארץ? אמר לו, זה בכלל, זה דמוי יהלום. זה לא יהלום אמיתי. זה עשוי מזכוכית, זה רק בשביל שיהיה בתפאורה של חלון הראווה. אמר לו, בכל זאת, היה נחוש, תביא לי גם את זה. כך, מה שמגיע לך, תביא לי גם את זה. היעלה על הדעת שאותו אדם יגיע הביתה ויגיד לי, אשתו, אשתי, קניתי לך מתנה. הנה, שני יהלומים הבאתי לך. זה יותר יקר מהשני? מה זה יותר יקר מהשני? אי אפשר להשוות ביניהם, לא קרב זה אל זה. זה שווה מאות אלפי דולרים, וזה שווה כמה פרוטות. למה? כי זה אמיתי, וזה חיקוי. לא יעלה על הדעת. אומר רבי שלום שבדרון, שהאדם בא להשוות את התורה הקדושה למעלתה, להשוות איזה ערך שאנחנו נוכל לקבל איזה, לקבל איזה כיוון, אתה לא יכול להשוות את זה לדבר גשמי. אתה לא יכול להשוות את זה לפנינים, ליהלומים, לכסף וזהב. אי אפשר. למה? כי התורה היא רוחנית. כל חפציך לא ישבו בה. אתה לא יכול להשוות את זה לדבר גשמי. כי אין דמיון, אין שום צלצילו של שוויון, אין כלום. כי התורה היא רוחנית. כשמדברים על דבר רוחני כמו התורה, אתה חייב להשוות אותה כדי לקבל קצת כיוון לדבר רוחני. ולכן אמרו חכמים, יקרה מפנים יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפני. היה אומר החפץ חיים, אדם עושה מצווה, שכר מצוות בעי על מלאקה. אין, אי אפשר לקבל את השכר על המצווה. זה כמו בן אדם, נכנס לחנות מקולת, רוצה לקנות ארטיק לבן שלו, מביא לו צ'ק של, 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 של מיליון צ'קל. אמר לו, מה אני אעשה עם הצ'ק? מאיפה אני אחזיר לך עודף? מאיפה יש לי? אותו דבר גם פה. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת שכר, מצווה, לבן אדם שעשה. נתן צדקה, הניח תפילין, קם בבוקר, התפלל בנץ, התגבר, לא דיבר לשון הרע, וכן על זה הדרך. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת שכר, איפה הוא ייתן את השכר? בעולם הגשמי הזה, המצ'וקמה כזה, הקטן הזה? כמה שייתן לבן אדם, אי אפשר להשוות את זה לשכר אחד קטן של מצווה, אחת בודדה. איי, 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 רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה ערך התורה, מה זה ערך המצוות. כשאדם קובע עיתים לתורה, עוזב את הכל, מגיע לבתי הכנסת, ברברב דחד יומה, טוב ליום בחצריך, מאלף בחרתי, מה זה יום אחד של עסק התורה, של שעה אחת שאדם יושב ועוסק בתורה. אם זה בשבת, הרבה אנשים רגילים לצטט את דברי רבנו יוסף חיים, שזה פי אלף, אבל האמת היא שבדברי המקובלים, רבי רחמים שרים כותב שזה פי 17 אלף ריבו, שנבין שאדם יושב שעה אחת ועוסק בתורה בשבת פי 17 אלף ריבו. וביום חול יש לנו הלכה, הלכה קביעת עיתים לתורה. אומר לנו השולחן ערוך בסימן קנ"ה, לאחר שיצא מבית הכנסת ילך לבית המדרש ויקבע לו עת ללמוד, וצריך שאותו עת יהיה קבוע שלא יעבירנו אף אם הוא סבור להרוויח הרבה. זאת אומרת, צריך לך קביעת עיתים לתורה. עדיף שזה יהיה בבוקר, כן? עם התפילין, עם הטלית, עם הקדושה והטהרה, מייחד שם הוויה ברוך הוא. אומר מרן החידה, כשאדם לומד עם התפילין, אז הוא צריך לכוון. י' כ' ו' כ', על ידי ה-י' לעורר את העירה, על ידי ההי הראשונה לעורר אהבה, אהבה כלפי בורי עולם, על ידי הוו זה מצוות, זה עלי התורה, וההי האחרונה זה התפילין. ואומר רבנו יוסף חיים, שאדם לא יזכה לבחינת נפש, רוח ונשמה לאחר התפילה, אלא אם כן ילמד עם התפילין. אם מעט ואם הרבה, מה שאדם יכול להספיק, וזה קביעת עיתים לתורה, שיהיה לו קבוע, שלא יעבירנו, אף אם הוא סבור להרוויח הרבה. אבל מה, אני יכול להרוויח פה הרבה כסף. כסף אתה יכול להרוויח. אבל התורה שווה בהרבה יותר, כי אין לה ערך, אין לה דמיון לדבר גשמי בעולם הזה. אז אנחנו נמצאים עכשיו בימי הספירה, ימי ספירת העומר. אומר הרמב"ן שקדושת ימי ספירת העומר, קדושתם כקדושת ימי חול המועד, שנבין. קדושתם כקדושת ימי חול המועד. מצד שני, יש קצת דין בימים האלה. אדם צריך להרבות בטהרה, אם יכול ללכת לטבול מדי יום במקווה, להוסיף קדושה וטהרה, כי זה ימי דין. ימי דין, מידת הדין מתוחה. אמרנו 24 אלף
התלמידים של רבי עקיבא נפטרו בימים האלה, זה לא פשוט, אדם צריך להתרחק מן הכעס, בפרט הכעס בימים האלה, אומר רבינו יוסף חיים, כל השנה כולה כמובן הכעס לא טוב, טורף נפשו באפו, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה, שהיום אומר לו היצר כך, ומחר אומר לו היצר רק כך, ובסוף הוא אומר לו, לך תעבוד עבודה זרה, הולך מעוד למה, כל דבר קטן, הוא זורק כלים, מתעצבן, כל מה שיש לידו, סכנה ליד, להיות לידו, פיקוח נפש, כועס, כעסן, וטורף נפשו באפו, נשמתו מתחלפת לנשמה אחרת, מרמינה, אומר רבנו ארי, כל המצוות שעשה עד עכשיו, כל פורח, למה נכנסה בו נשמה אחרת, מה יעשה האדם? ילמד לדבר עצמו בניחותה, בנחת, להמליך, אחרי 120 שנה, שואלים את הבן אדם, אומרת הגמרא במסכת שבת, כמה שאלות? 6 שאלות, אחד מהם, קבעת עיתים לתורה, ציפית לישועה, ואחד השאלות, האם המלכת את חברך בנחת? המלכת אותו? שתי דברים אנחנו שומעים פה. דבר ראשון, המלכת אותו? עשית אותו כמו מלך? התייחסת אליו כאדם נכבד? כאדם חשוב? או שאמרת, זה, אני מכיר אותו, זה לא מגיע אפילו לקרסולי קרסוליים שלי. לא, כל אדם. המלכת אותו, זה דבר אחד, בנחת. בנחת. לעולם יהיה אדם רגיל לדבר בנחת. ואז זה לו סיכוי להינצל מעבירות של בן אדם לחברו, מהלבנת פנים, לשון הרע. למה? כל יהודי זה יהודי קדוש. כל יהודי זה יהלום. אפילו הבנים, בנינו הרחוקים, שרחוקים בתור המצוות. היה אומר רבי מורדכי מלכוביץ', קח את היהלום הזה, שהוא נפל לתוך הבוץ, תרים אותו. מי יסתכל עליו? מי מבין שיש פה יהלום? קח אותו, תנקה אותו, תלטש אותו, תראה איך הוא זורח. ככה זה כל יהודי. לכן, והווי דן את כל האדם לקו זכות, כי כל יהודי ויהודי זה בן של מלך, רק הוא נפל, נפל, מה אפשר לעשות? אז אנחנו בתקופה הזאת קוראים פרקי אבות כמו שאמרנו. ואחד הטעמים שקוראים פרקי אבות זה אמרנו, כי היצר רע, מזג האוויר משתנה, הגוף של האדם משתנה, וצריך שיקבע לו דברי מוסר ותורה לנצח את יצר הרע. עוד דבר מוזכר בטעמים שכתוב שהקדוש ברוך הוא, האדם בתקופה הזאת, אביב מגיע, אז הוא מנסה לחפש כל מיני דברים שמועילים לגוף. כל מיני דברים, מאכלים, שתייה, סממנים מסוימים שהם מועילים וטובים לגוף, משחות וכדומה, למה זה? האביב הגיע, אז הוא רוצה ספורט, הוא רוצה לעשות כל מיני דברים, ואז הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לבן אדם, כמו שאמר למשה, כמו שאמר לו, אם שמוע תשמע בקול השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. כי אני השם רופאיך. הראה לו כל עשב ועשב. ואמר לו, תדע לך, העשב הזה מועיל למחלה כך וכך. הצמח הזה מועיל למחלה מסוימת. וכן על זה הדרך. אבל דע לך, כל זה לא יועיל. רק אם הבן אדם יאמין וידע, כי אני השם רופאיך. רק אם שמוע תשמע, רק אם תשמע בכל התורה והמצוות, ותשמע בקולי, אז העשבים והתרופות והסגולות וכל מה שתעשה, כל ההשתדלות והמאמצים הגשמיים האלה יעזרו לך, רק אם תדע שהכל זה בכוח התורה והמצוות שאתה תשמע בקולי. אם שמוע תשמע, כמו המעשה שאנחנו מכירים עם רבי חנינה בן דוסה, שהיה בית מדרש, שהיה שם נחש גדול ערוד וכולם פחדו מפניו, אמרו, מה נעשה? אי אפשר להיכנס לבית המדרש. נקרא לרבי חנינה, הוא מלומד בניסים. הכניסו אותו לבית המדרש, ככה, ברחו, ואז יצא הערוד הזה, הקיש את רבי חנינה, ככה, יש מה שם בהג מספר, מביא שם בגמרא, ואז הוא רץ, נברא לו מעיין, הכניס את הרגל שלו למים, ואז יש קבלה, שמי שמגיע ראשון למים, הוא הערוד, הוא הניזוק, מי שמגיע ראשון למים, אז השני מת, בא, הגיע רבי חנינה מדוסה, נברא לו מעיין, כשהוא עשה לו נס, שם את רגלו במים, מת הערוד, ערוד חתיכת נחש, זה לא סתם נחש, זה היה מפלצת. שם אותו על הכתפיים, ולקח אותו, הגיע לאנשים, דפק להם בדלת, הם פותחו, הם רואים ככה ערוד, מה קרה מי זה? פתאום אומרת, רבי חנינה, מכניס ככה, מחזיק ככה את הערוד. אמר, מה קרה? אמרו כולם, אוי לו, אוי לו לאדם,
שפגע בו ארון, ואוילו לארון שפגע בו רבי חנינה בן דוסה. אמר להם רבי חנינה בן דוסה, דעו לכם, לא החטא, לא הנחש ממית, לא הארון ממית, אלא החטא ממית. אין איסורין בלא עוון, ואין מיתה בלא חטא. הכל זה תלוי בתורה ובמצוות. אומר הזוהר הקדוש, תרי"ג מצוות זה תרי"ג עיתין, תרי"ג עצות והמלצות טובות של היצרן שברא אותנו, ברא את העולם, ורק הוא יודע מה טוב בשבילך. כל מצווה ומצווה שאדם עושה, כל מעשה טוב שאדם עושה, זה אך ורק הוא הראשון שמרוויח מזה. הנשמה שלו מהירה, האיברים שלו מהירים. רמח מצוות עשה כנגד רמח איברים שבל של האדם. שסה 365 מצוות לא תעשה כנגד 365 גידים שיש באדם. וכשאדם שומר על המצוות ונזהר קלה כבחמורה שלא להיקשר בעוון, שלא להיקשר בחטא, האיברים שלו מנהירים. הוא לא זקוק לא לרופאים, לא לתרופות, לא לרפואות. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אייר, אני השם רופאיך, חודש אייר. ולכן בימים האלה אדם צריך להתחזק, לקרוא מסכת אבות, ללמוד את המוסר, את המסרים הנפלאים שיש שם במסכת אבות, שזה כטיל שמוריד את יצר הרע. זה הכיפת ברזל שלנו. כשאדם מתגבר על ניסיונות, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע באותו רגע. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח לבן אדם ניסיון, ואדם לא יודע, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מוכן לתת לו את השפע, להוריד לו עכשיו שפע, הוא כל כך רוצה בריאות, הוא כל כך רוצה רפואה, הוא כל כך רוצה רפואה לבן שלו, הוא כל כך רוצה פרנסה, הוא לא מסוגל, אני רוצה לתת לו, בוא ניתן לו ניסיון, בוא ניתן לו, נראה איך הוא יתגבר. והיה אם האדם יתגבר, קבל את השפע הזה באותו רגע. אבל מה? אדם לא זוכר. באותו ניסיון לא זוכר, הקדוש ברוך הוא שלח אותו. העצה לזה לזכור, מי שלח לך את הניסיון? הקדוש ברוך הוא שלח לך את הניסיון. כשאדם זוכר שהקדוש ברוך הוא שלח לי את הניסיון, ממילא יותר קל לו להתמודד עם הדבר. זה לא בא ככה בחטף פתח, יש פה מכוון, ויש פה בן אדם ששלח את היצר, שלח את הניסיון, והוא מצפה ממני ומסתכל עליי ככה בזכוכית מגדלת, האם אני אעמוד בזה או לא אעמוד בזה. הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, לראות את האדם עם עובדו כראוי, עם עובדו כראוי. וזה בכל דבר ודבר. במחשבה, בדיבור, במעשה, מצוות עשה, מצוות לא תעשה. הקדוש ברוך הוא מדקדק, בודק, לראות, ואז הקדוש ברוך הוא נותן את השפע, נותן את החיים, נותן את הבריאות, נותן את הפרנסה, נותן את הזיווגים, נותן את העושר. זה תרי"ג עצות, אומר הזוהר הקדוש. תרי"ג עצות בשבילך. אתה רוצה, תיקח, אתה לא רוצה, אחרי זה אל תתלונן. מי יש לו עצות טובות של היצרן? שיכול לוותר עליהם, יכול לשים אותם ככה. אין, הקדוש ברוך הוא ברא, רוצה להיטיב. כמו שאנחנו אומרים, טוב השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו. הקדוש ברוך הוא טוב, הוא רק רוצה להיטיב, רוצה לתת, רוצה להוריד שפע. כי דרכו של הטוב להיטיב. ואדם צריך לדעת איך לקבל את השפע. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזור. מה זה לקח טוב? זה התורה. הקדוש ברוך הוא שמח בתורה. נתתי לכם תורה. מה נשאר לכם לעשות? רק תעסקו בה. תעסקו בתורה. תורה מונחת בקרן זווית, וכל הרוצה ליטול יבוא ויטול. כשאנשים נאספים, באים בסעודה שלישית, בשבתות, בימים טובים, בבין הזמנים, בחופשים, יושבים ועוסקים בתורה כמו שאתם עכשיו באתם, ומקדישים את הזמן הזה לעסוק בתורה. כתוב, נותן שכר כנגד כולם. נותן שכר כנגד כולם, כל אלה שנשארו בבתים, כל אלה שהלכו לטיולים, כל אלה שהלכו לנפנף וכדומה. נותן שכר כנגד כולם. בזמנים המתים האלה, ערבי שבתות, ימים טובים, יש מת מצווה ויש מצווה מתה. מה זה מצווה מת? מה זה מת מצווה? מת שאין לו קוברין. מה זה מצווה מתה? מצווה שאין מי שיעשה אותה. קפוץ אתה ותעשה אותה. ושמרתם את המצות, אל תקרי מצות, אלא מצוות. בא לידך מצווה, אל תחמיצנה.
אלא עשה אותה מיד. למה זה מצווה? כל רגע ורגע שאתה דוחה את המצווה, דוחה את הלימוד, זה החמצה. זה עצמו החמצה. ולא תאמר לך שני, שאם לא תיפנה, אתה לא יודע מה ילד יום. היה מעשה, לפני המעשה, רבי עקיבא הרי שלחה אותו אשתו. שלחה אותו אשתו ללמוד 12 שנים. ככה היה מנהג שלהם. מתחתנים, שבע ברכות, מה יש לעשות כל היום? לברבר עם האישה? שולח, לך תלמד. הם הולכים ללמוד 12 שנים. חוזרים אחרי 12 שנים. אז הגמרא מספרת לנו שרחל הצדקנית, אשתו של רבי עקיבא, הייתה בבית לבד, 12 שנה, חוזר רבי עקיבא אחרי 12 שנה, רוצה להגיד שלום לאשתו, ולפני שהוא נכנס לבית, הוא שומע את השכינה, תראי מה זה, בעלך, עזב אותך, רק התחתן, כבר ברח, השאיר אותך פה כמו אלמנה, יאללה, תתפקחי, מה זה פה, תראי לו מפה הגבר בבית. והיא אומרת לה, סליחה, אני שלחתי אותו ללמוד תורה, זה זכות שלי, את לא יודעת את זה? את לא מבינה? זה זכות שלי. נשים בבית זכיין, בזה שהן שולחות את הבעלים שלהם ללמוד תורה. הרי אישה, אין לה את המצווה הזאת של לימוד תורה. לנו יש את המצווה, והגיד תבוא יומם ולילה, כל רגע ורגע שאדם מוציא תורה מהפה, לומד תורה, מוציא משפטי תורה, לומד פסוקים, הוא מקבל שכר של שקולה, מילה אחת של תורה כנגד כל התרי"ג מצוות. כמו שאנחנו אומרים כל בוקר, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, ואלוהים וכו' וכו', כיבוד הורים, הכנסת אורחים, בן אדם לחברו, שכן שלום וכו', ותלמוד תורה כנגד כולם. אז כשאדם יושב ועוסק בתורה, כמה שכר הוא מקבל על כל מילה שהוא מוציא בה. כל מילה, כל אות, תרי"ג מצוות, תרי"ג מצוות, תרי"ג מצוות, המונה דופק. אבל זה זכות שלי. אני לא מצווה בלימוד תורה. אז איך אני אקבל עולם הבא? אשת חיל מאמצה, בנתה ביתה. מה זה בנתה ביתה? זה הבית שאדם בונה לעצמו. איך? על ידי לימוד התורה. אז אישה פתורה מלימוד תורה. איך יתקבל את הגן עדן הגדול הזה, את העולם הבא שאדם בונה לעצמו? כמו שכתוב, אל תקריא בנייך אלא בונייך. תלמידי חכמים נקראים בנאים. ולמה הם נקראים בנאים? כי הם בונים את העולם הבא שלהם למעלה, בונים עולמות. בכוח התורה שלהם, וכשאדם לומד תורה, הוא בונה לו את העולם הבא, את הבית שלו, את הארמון שלו, בונה את הכניסה לארמון, בונה את החדרים, כל פעם הוא בונה ובונה, זה נצח, זה, שם אתה הולך לחיות בנצח נצחי, בעולם הבא, אין בו אומר הרמב״ם, לא אכילה ולא שתייה, אלא צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה, יושבים ועטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה, זה הנאה, עונג שאי אפשר לתאר בשכל האנושי שלנו. אי אפשר. השכל לא תופס את הדברים האלה, כי השכל הוא גשמי, הראש הוא גשמי, אנחנו אנשים אנחנו מצומצמים. אי אפשר להבין מה הולך שם למעלה. והצדיקים יושבים ונהנים, ונהנים מזיו השכינה, זה הנאה, עונג רוחני שאי אפשר לתאר ולשאר, וזה על ידי התורה. אז אישה במה תזכה? בזה שהיא שולחת את בעלה ללמוד, מאפשרת לו ללמוד, שולחת את הילדים ללמוד תורה, מכינה להם את הסנדוויצ'ים, שולחת אותם בבוקר, בצהריים, לך, תלמד, תלמד, תקרא משניות, אביא לך כך וכך, שף תקרא גמרא בכל רם, תקבל ממני כך וכך מטבעות, וכן על זה הדרך. היא דואגת שיצאו לבנים, תלמידי חכמים, שולחת את הבעל, ואצל האישה זה לא כמו אצל הגבר. של הגבר, הוא הולך ללמוד, זה לא 100% כל הזמן, הוא ישב מאז שהוא יצא מפתח ביתו. הוא מגיע לבית הכנסת, נכנס למטבח, מכין כוס קפה, יוצא מעשן סיגריה. בזמן הזה הוא לא יקבל שכר. אבל האישה, מאותו רגע שהיא עזרה לבעלה לצאת וללכת ללמוד, שימה לו את האוכל בתיק, אמרה לו, תלך, אני אסתדר, אני אסתדר, אני אטפל בילדים, אתה רק תלך תלמד. מאותו רגע שהוא יצא מהבית, ועד אותו רגע שהוא חוזר, זה כאילו ישבה ולמדה. עם הרב, עם התנאים, עם המוראים, היא עכשיו ישבה ולמדה. מאותו רגע שהוא יצא, עד הרגע שהוא חוזר. כי זה נטו. היא ויתרה עכשיו, היא לקחה את העול על עצמה, אפשרה לו ללמוד, זה שכר שלה. ואם הוא רואה שבעלה לא כל כך לומד, שתשלח אותו. שלח אותו, את רוצה שכר, לא? שתחי אותו. מה העסק כל היום בבית? שתחי אותו ללמוד. אז אמרה לרחל השכנה,
אם היה שומע לי, ואם הייתי יכולה ליצור איתו קשר, להרים לו טלפון, לשלוח לו פקס או משהו, הייתי אומרת לו שילמד עוד 12 שנה. שמע את זה רבי עקיבא? קיבל את האישור? קיבל את האישור. עשה אחור הפנה, קדימה צעד. חזר ללמוד 12 שנה. ופה נשאלת השאלה. מה? הלכת מרחק כזה גדול. הלכת לחמור. מרחק של כמה ימים, יכול להיות כמה חודשים. עד שהגעת כבר לאשתך, אחרי 12 שנה שלא ראית אותה. לא תיכנס הביתה, תגיד שלום. לא תדפוק, רגע, מה שלומך, איך את מרגישה, מה השתנה? דבר, סליחה, אתה כבר פה, שבאמת, רק תיכנס הביתה. אלא מה, רבי עקיבא ידע שפה מדובר על עוד 12 שנה. הוא ידע שהאוצר הגדול שיש לפניו עכשיו זה אוצר עצום. ניתן לו אפשרות עכשיו ללמוד עוד 12 שנה. והיצר היה יעשה שמיניות באוויר ולא ייתן לו. והיה, אם רק אכנס הביתה להגיד שלום, איך תדע מה יהיה? יכול להיות שכל ההתלהבות וכל הגושפק וכל החשק לשבת ועכשיו לקבל עצמי תורה של עוד שם, שזה לא קל ללמוד עוד שם, אולי זה לא יקרה בכלל. היצר יעשה את שלום, יכניס אותך הביתה, אבא, אני לא יושב, כן, אבא, מה צריך, אורק, אני אקח לי לך שם, ארגיל לך למקול וזאת, זה, הולך הכל. אדם אומר, אני אלך עכשיו, רק אני אלך הביתה, נחזור בעבודה, אתקלח, אלך לשיעור, מתקלח, אחרי זה מתקשרים אליו מפה, הבן שלו רוצה איזה משהו, אומר, רגע, אני מאחר, אני מאחר, כבר נשאר חצי שעה, אומר, אני רק אעבור את דרך הזה, הוא כל כך רוצה, אז אני כבר, בדרך הזה אני כבר אקנה, הולך, מתעכם, עוד מישהו מדבר איתו, נשאר רבע שעה, אומר, מה נשאר לי כבר? ככה, יצר הרע, לקח לו את כל הזמן. לקח לו את כל השעת לימוד, הכל לקח לו. זה דרכו של יצר הרע. אנחנו מכירים את המשנה במסכת אבות, פרק ו'. אמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם אחת הייתי מהלך בדרך. הוא פגע באדם, ונתן לי שלום, והחזרתי לו שלום. ואמר לו רבי, ואמר לי רבי, מאין אתה? אמרתי לו, מעיר גדולה של חכמים וסופרים אני. ואמר לי, רבי, רצונך שתדור, תבוא ותדור עמנו, תהיה הרב שלנו, אנחנו מחפשים רב, תבוא אלינו, במקום שלנו, אנחנו נותן לך, אתן לך רכב צמוד, אתן לך נהג צמוד, אתן לך מה שאתה רוצה, פה, דירה, מה שאתה רוצה, הכל עלינו, רק תבוא לפה. אמר לו, גם אם תיתן לי כל הון שבעולם, וגם אם תיתן לי את כל מה שאתה מבטיח, איני דר אלא במקום תורה. איפה שיש תורה, שם אני נמצא. פה אני לא יודע מה יהיה. בעזרת השם, אני אשלח לכם מישהו אחר. אני לא רוצה. אני רוצה מקום של תורה. איני דר אלא במקום תורה. שבשעת פטירתו של האדם, אין מלווים לו לאדם, אלא תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד. אפילו אם תיתן לי 1,000 מרגליות ואבנים טובות שבעולם, איני דר אלא במקום תורה. ופה נשאלת השאלה. מה אמר שם רבי יוסי בן קיסמא? אמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם אחת הייתי מהלך בדרך. מה זה פעם אחת הייתי מהלך בדרך? ופגע בי אותו אדם ונתן לי שלום, והתחיל השיח הזה. מה זה פעם אחת הייתי מהלך בדרך? רק פעם אחת הוא יוצא החוצה? רק פעם אחת היה מהלך בדרך? אלא מה? הוא בא לומר לך שאפילו בשביל פעם אחת שאתה עוזב את בית המדרש, אפילו בשביל רגע קטן שאתה אומר, אני רק אכנס הביתה, אני אגיד שלום לאישה, אני רק אכנס את הסידור הקטן הזה, רק ורק ורק, ובא כבר היצר הרע, מנסה לעקור אותך מהתורה, ממקום מגוריך, ממקום מגוריך שזה התורה והמצוות, בא להלכתי אותך. למה פעם אחת? לכן אמר, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, וכבר בפעם הזאת, בא כבר היצר הרע, וניסה להגיד, ניסה לעשות מה שרצה. ככה זה. אם אתה לא תופס אותו, תופס את עצמך חזק, תדע לך, היצר הרע, סובב אותך. סובב אותך. עוד רגע, עוד פעם אחת, עוד טיפה, עוד קצת, עוד שם, עוד פה, והנה, היצר הרע לוקח לך את הכל. אז, אדם צריך לזכור. זה היה רבי עקיבא. שמע את האפשרות שניתנה לו, חזר ללמוד. זה רבי עקיבא הגדול. ולכן זכה עוד 12 שנה וחזר עם 12,000 תלמידים. וכמה אדם צריך להזדרז, זריזות בעבודת השם ובלימוד, ולא להתמעמע. אפשר ללמוד מהגמרא, שמסכת מספרת לנו גמרא במסכת יבמות כדומני. הגמרא מספרת לנו על רבי חנינא בן חכינאי,
ורבי שמעון בר יוחאי, הם היו בחורים צעירים, בני 18, והתחתנו. רבי חנינה בן חכינאי הקדים את רבי שמעון בנישואים ביום אחד. רבי שמעון התחתן למחרת. היו עושים שבעת ימי המשתה, כמו שאמרנו, זה היה מנהג, ויוצאים ללמוד שנים, 12 שנה. אנשים היו שולחות אותם בשמחה. בשמחה, זה הזכות שלהם. והיו רוצים אליהם מול הבית, זה לא לעבור כביש כמו שאנחנו שלנו היום, בכל מקום, בכל פינה, יש בתי כנסיות, זה היה אז, לא היה פה יישוב פה בארץ ישראל. היה שתי ישיבות מרכזיות, עיקריות, ששם כולם היו הולכים ללמוד תורה. אז המרחק גם היה לצריך לצריך להרוס את הדברים, לקחת את הציור, ללכת למרחק הליכה, כמו שאמרנו, ברב דחד יום, היה הולך 3 חודשים עד שמגיע לישיבה, ואמר לו רבי שמעון, תקשיב, אני... שבעת ימי המשתה שלי מסתיימים מחר. אתה הסתיים לך היום. הוא בא, ראה אותו, כשהוא כבר תכנן, לקח את התרמל, לקח את התיק, לקח את הספרים, תורה שבכתב, לקח, בא לקח, הוא אומר לו, תחכה לי עוד יום אחד, ילך ביחד. היום אדם הולך למקווה, אתה בא למקווה, כאשר אתה בא, אני הולך למקווה, אתה בא איתי? מה קרה, אתה לא הולך לבד? כל מקום נעים לאדם ללכת בצוותא. נוח לו לאדם ללכת עם מישהו. הולך איתו בדרך, מתלווה איתו, מדבר איתו, יש עם מי לדבר. זה נעים, זה נוח. אז אמר לו רבי שמעון, בוא תחכה עוד יום אחד. עוד יום אחד, ונלך ביחד. נלך ביחד לישיבה. אמר לו רבי חנינא בן חכינאי, מחילה, אבל אני אפסיד יום של לימוד תורה. אני לא רוצה להתעכב. קיבל את זה רבי שמעון, זכותך. הזדרז רבי חנינא והלך ללמוד תורה, רבי שמעון הלך אחריו. מה היה שם? אחרי 12 שנה חוזר רבי חנינא בן חכינאי הביתה. הוא רואה, כל השבילים בעיר השתנו. מה זה הכיכר החדש הזה? הוא לא זיהה איפה הוא נמצא. הוא לא זיהה איפה הוא נמצא. הוא נכנס לשם, וראה איזה נערה אחת שממלא המים מהכד. ואמרו לה כבר השקיעה, בת חכינאי, בת חכינאי, תמלא כותך ולכי הביתה, עוד בת חשיכה. שמע בת חכינאי, הבין שזה הבת שלו. הוא לא ידע בכלל שיש לו בת. הלך אחריה, ואז הבין איפה הבת שלו נמצא. הוא בא, מסתכל, רואה את אשתו מבעד לחלון של, של המטבח. כל כך נהנה, אמר, אני הולך עכשיו להיכנס, יום. הוא כל כך התגעגע. והוא ראתה ככה, מנפה את הקמח, מנתה פקר, ומסתכל, ככה פתאום היא קלטה איזה דמות. קלטה שמדובר בבעלה שלא ראית לו 12 שנה. באותו רגע, תקפה אותו התרגשות כל כך גדולה, מרוב השמחה וההתרגשות היא נפלה במקום ופרחה נשמתה. ככה מספר את הגמרא. מה עשה רבי חנינא באותה שעה? איזה צער. רואים, אין דופק, אין כלום, שום דבר. מתה במקום. אמר רבי חנינא בן חכינאי לקדוש ברוך הוא, באותו רגע הרים עיניו למרום ואמר 4 מילים. ריבונו של עולם, ענייה זו, זו שכרה? ענייה זו שחיכתה לי 12 שנה עד שיחזור וטיפלה לבד בכל ענייני הבית וחיה חיי אלמנות בחייה. חיכתה לי כל כך הרבה ונתנה לי את השעות ללמוד ואני באתי עכשיו, זה השכר שמגיע לה? 4 מילים, ענייה זו, זו שכרה? באותה שעה הקדוש ברוך הוא הרים אותה והקים אותה לחיים. החזיר בה את נשמתה והקים... תחיית המתים ממש! תחיית המתים! שואל על כך רבנו יוסף חיים הבן איש חי, אומר, כשהבן של הישה השונמית מת, היה צריך את הנביא, את הנביא אלישע, שיבוא לשם, וישכב עליו, כמו שכתוב שם, פנים על פנים, יד כנגד יד, רק נגד עיניו, ויעשה שם ייחודים וכוונות, וכל מיני דברים מיוחדים, ורק אז הקדוש ברוך הוא יחיה אותה. אומר, ופה מדובר בנביא! נביא, שנביא מה זה דרגת נביא, איזה דרגות הוא צריך להגיע כדי להגיע לנביאות, כמו שכותב הרמב״ם, זה דבר. ופה מדובר על טענה, 4 מילים אמר, אני אעזור את עצמך, ישר יש בו חייה אותה מחדש. ואילו שם בנביא היה צריך לעשות כמה מעשים, וכמה דברים, וכמה ייחודים, וכמה כוונות, עד שיש בו חייה אותה. מה ההבדל? אומר רבנו יוסף חיים, מכאן נלמד לאדם מה גודל השכר של מי שמזדרז והולך ללמוד. הקדוש ברוך הוא נהג איתו מידה כנגד מידה.
אומר, כשהוא בא לצאת ללמוד, מה אמר לו רבי שמעון? חכה לי יום אחד. מה זה יום אחד לעומת 12 שנים? יום אחד תפסיד מה קרה. אלא מה? רבי חנינה ידע את הערך. אמר לי, לימוד תורה לא מחכים אפילו רגע אחד, אפילו יום אחד ביחס של 12 שנה. לא מחכים, כי היצר רק מה יבוא יעשה את שלו. כשמדובר בלימוד תורה צריך להזדרז. וכיוון שהוא הזדרז והלך ללמוד תורה, כשמחון היה איתו מידה כנגד מידה, אתה הזדרזת ולא חיכית אפילו רגע אחד, גם אני הזדרזתי לקבל את תפילתך וישר החייתי את אשתך. תראו מה זה השכר של לימוד תורה, שאדם יושב ועוסק בתורה, והימים האלה כמו שאמרנו, ימי ספירת העומר, ספירת העומר עין, אפשר להגיד בעין, אפשר להגיד באלף העומר, כשאדם צריך לזכור, ימיך ספורים, כל אדם ואדם בסוף יגיע קיצו ויצטרך לתת, לעלות למעלה. ואם עכשיו, והרוויח את התורה והמצוות וקנה אותם במסירות, בעמידה מול היצר, בעמידה מול ניסיונות, בקביעת עתים לתורה, אז ואברהם זקן בא בימים. כל הימים שלו באים בחשבון, מלא, עולה למעלה גדוש ומלא. איי, השם יתברך יזכה אותנו, שנזכה בעזרת השם בימים הקדושים האלה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו שפע, קדושה וטהרה ממרום, ישלח לנו את משיח צדקנו, שרוב יגלנו במהרה בימינו, אמן ואמן.